בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. היום הלאומי של רומניה, ראשון בדצמבר, נחגג גם בישראל. הצוותים של איצ'רי תל אביב ושגרירות רומניה בישראל הניפו את דגל הטריקולור, גבוה מעל העיר תל אביב. לראשונה צוין היום הלאומי של רומניה במרכז יצחק רבין בתל אביב, באירוע שאורגן על ידי שגרירות רומניה בשיתוף המכון הרומני לתרבות, כך דיווח כתב הרדיו הרומניה דרגו צ'וקרלן. שגיר רומניה בישראל, רדיו יואניד, דיבר בין היתר על הקשר הרצוף שנמשך לאורך 73 שנים בין רומניה לישראל. הוא ציין את תפקידה של הקהילה היהודית בהתפתחותה של רומניה המודרנית. חברי חיל הדיפלומטי, נספחים צבאיים ואזרחים ישראלים מרומניה הגיעו לחגיגות יום הלאומי של רומניה כדי לחלוק כבוד למדינה בה נולדו, גאים בכך שמחזיקים גם באזרחות הרומנית. שירי ישראל בבוקרסט דוד סרנגה בירך את הרומנים לרגל היום הלאומי והחל להם עתיד מזהיר שישקף את רוחם הנדיבה והיצירתית. היום מציינים 103 שנים מאז האיחוד הגדול של השטחים המאוכלסים על ידי הרומנים והקמת מדינה לאומית. כיום רומניה היא מדינה דמוקרטית חזקה ומאוחדת, שותפה אמינה אין למדינת ישראל ואין לעולם. אנו מכבדים את היחסים הידידותיים יוצאי הדופן בין המדינות שלנו ואת ה-DNA המשותף שלנו, אמר השגריר סרנגה בהודעת וידאו בפייסבוק. הוא סיפר שבשלוש שנים האחרונות ביקר ברומניה, בכפרים ובעיירות מלאות קסם והיסטוריה עם מסורות שנשמרו לדורות, ושבכל פעם התרשם מהיופי של המקומות אבל בעיקר מהחום של האנשים. למרות שאני לא ממוצא רומני, דרך הקשרים שיצרתי כאן, אני שמח לומר שרומניה היא הבית השני שלי. מדינה נפלאה, עם עם מסביר פנים וגאה, הוסיף שגריר ישראל ברומניה. <מח> שר החוץ בוגדנה וורסקוי השתתף בפגישה השלישית של שרי החוץ של מדינות איחוד האירופי, אזור הדרומי, שהתקיימה בברסלונה. הוא ציין כי אג'נדה חדשה לים התיכון והתוכנית הכלכלית וההשקעות לאזור הדרומי הם כלים רלוונטיים לגישה קוהרנטית ומותאמת יותר לאתגרים האזוריים הגדולים, סכסוכים, זעזועים חברתיים וכלכליים, ההשפעה המסיבית של שינויי האקלים, הגירה בלתי חוקית, טרור ופשע מאורגן. האורסקו דגל בגישה המערכתית להגירה כולל טיפול בגורמים לתופעה זו. הוא אמר כי יש צורך בשיתוף פעולה הדוק יותר עם מדינות מוצא ומעבר של המהגרים, בניהול יעיל של תופעה זו. יש לתאם טוב יותר בין מדיניות ההגירה לבין אלו שתומכות בפיתוח שותפויות בדרום. ראש הדיפלומטיה הרומנית חזר על עמדתה העיקרית של רומניה בנוגע לפתרון שלום של סכסוכים באזור, תוך מתן עדיפות לדיאלוג ולמשא ומתן. כמו גם, גם תמיכה איתנה בעקרונות הריבונות והשלמות הטריטוריאלית של כל המדינות המעורבות בסכסוכים אלה. בהקשר זה הוא אישר מחדש את עמדתה של רומניה לגבי תהליך השלום במזרח התיכון, דהיינו תמיכה במשא ומתן ישיר עד למציאת פתרון כולל לסכסוך הישראלי הפלסטיני על בסיס נוסחת שתי המדינות. לפי האורסקו זה הפתרון היחיד העונה כראוי לשאיפות הצדדים להיות במזרח התיכון, בשלום, בביטחון ובשגשוג. האורסקו נפגש בבארסלונה גם עם שר החוץ וההגירה הלבנוני, עבדאללה אבו א הדיפלומטים דיברו על המצב הקשה בו נתונה לבנון. הבכיר הרומני הדגיש כי עבור רומניה, הגיבוש הכלכלי והפוליטי של לבנון הוא עניין חשוב מאוד. השניים דנו בהתפתחויות ובסיכונים שנוצרו בגלל המצב בסוריה, בתהליך השלום במזרח התיכון ובהתפתחויות בתימן ובעיראק. בין ה-6 בדצמבר 2021 לבין 17 בינואר 2022, מכון התרבות הרומני יצ'ר תל אביב וירח את התערוכה מסע בזמן. אל השורשים הרומניים מיעט האומנית הבריטית ממוצא רומני בברלי ג'ין סטיוארט. התערוכה מוקדשת לחגיגת היום הלאומי של רומניה, והיא כוללת עבודות ציור, חריטה וקולאז' שהם פרי מסע מחקר על שורשיה שהלכה רומנית במשך שלוש שנים ברומניה. לפיכך, האומנית מציגה בעבודותיה היבטים ארכיטקטוניים ותרבותיים של כמה ערים ברומניה, הן קשורים שורשיה, ושבהם היו קהילות יהודיות חשובות, כמו אלבה יוליה, תמישורה, בוקרסט, בוטושן, גלאץ, סיביו וסיגט. עוצרי התערוכה הם ורה פילפול ואריה ברקוביץ'. הפתיחה בעברית ובאנגלית תכלול נאום פתיחה של קלאופטרה לורינציו, סגנית מנהל איצ'רי תל אביב. והתערבות של ורה פילפול עוצרת את בתוכנית רשום דיאלוג על השורשים הרומניים והשפעתם על חזונה אומנותית, דיאלוג בין בברלי ג'ין סטיוארט לבין איריס לקנר.